מיום שהמשפחה חזרה, אולי, הכלבה של משפחת כהן, לא עוזבת אותם. אמרו לנו שהיא חיכתה בכביש, מתחת לאוטו, כל יום, כל היום, עד שנחזור. זה קורע לב. זוכרים את הפנטזיה שלכם לעזוב את הכל ולקחת את המשפחה לטיול חלומי סביב העולם לזמן בלתי מוגבל? אבל המציאות הכתיבה אחרת. תמיד הגיע התירוץ הנכון למה לא לעשות זאת. היו כאלה שאמרו, אתם משוגעים, מה זה? אתם לא נורמליים, מה אתם הולכים? לאן אתם הולכים? עם הילדים? אנשים לא... זה לא נתפס להם שבן אדם קם והולך, כי עכשיו אנחנו אמורים להיכנס לתלם הישראלי, מה שכולם חייבים לעשות. אין דברים כאלה, גבעות ירוקות, סוסים במראה חופשי, אתה שומע את הקרקר של כל החיות שם מסביב, מדהים. זה השיעור עצום בפשטות, ואיך כשאתה מתפשט מהחומר, זה מאפשר לנשמה להתרומם. תירוץ ראשון שמונע מרבים לנסוע קשור במסגרות. עזבו, איך נוציא את הילדים ממערכת החינוך, מה יהיה עם הלימודים שלהם וכו'. לגבי בית ספר, אמרנו שבעצם סוף סוף ילמדו משהו. יצאו לעולם וגם אני מאוד מאמין במרק טוויין, הוא אמר, I never let school get in the way of my education. every single day cuz i love my occupation היי, אנחנו משפחת כהן, טיילנו בעולם במשך שנה שלמה. יצרנו את החלום הזה במשך 15 שנה עד שגלן פרש אחרי 30 שנה במשרד הביטחון. ארזנו את הילדים, הם לא הסתכלו לאחור מה שנקרא, ויצאנו מארץ ואמרנו, דבר ראשון לפני שיוצאים למסע אנחנו רוצים להתחבר לשורשים ולמשפחה. נסענו עד לשוודיה ואז המשכנו משוודיה עד ניו יורק. שוודיה, ארצות הברית, פרו, קוסטה ריקה, גואטמלה, מקסיקו, תאילנד, וייטנאם, קמבודיה, נפאל, הודו. שלושה חודשים הראשונים עוד היינו במסע ומתן בינינו, האם אנחנו בטיול או מסע. מה ההבדל בין טיול למסע? שמסע, אתה בהגדרה חוזר אחרת. אתה לא יודע איך תחזור, לאן תחזור. ואחרי שלושה חודשים אמרנו, אוקיי, עכשיו אנחנו מוכנים להגדיר את זה כמסע, יעני, אנחנו פתוחים לכל, אנחנו לא יודעים מה יהיה, מה יעבור עלינו. אז עשינו זיפליין. אומגה כזה. אומגה. בהתחלה לא רציתי ללעות בו, כי באמת פחדתי. הייתי צריכה מדריך. הכיף זה היה שכולם אמרו שאסור לפתוח רגליים, והוא אמר לי לפתוח רגליים. אבל זוכרת רגע, במקום הכי לא אקזוטי אולי, במגרש חנייה של איזשהו סופר בארצות הברית, ואנחנו מצאנו את עצמנו שמים מוזיקה ישראלית קצבית, והילדים עמדו על הגג של הג'יפ ששכרנו ורקדו ככה בקור באמצע הלילה, וזו אותה תחושה מטורפת של שחרור שהצלחנו לצאת מהמטריקס. באמצע המסע לא הערכתי את זה, וכאילו לא הבנתי איפה אני, כאילו לא... זה היה כאילו מובן מאליו, אבל עכשיו באמת אני מבינה שהייתי כאילו... היה לי מזל ו... פשוט לא הערכתי את זה מספיק. אחרי שבועיים בקמבודיה דילגנו לנפאל. בנפאל גם טרקים וגם שמה אחת מהחוויות הכי חזקות היה לבלות שבועיים בבית יתומים. והיינו כמו משפחה שלהם. עד כדי כך שהתאהבנו בילד אחד במיוחד בשם דרשן, והחלטנו שאנחנו מוכנים אפילו לאמץ אותו. בסוף זה לא הסתדר מבחינה מינהלתית, וזה היה... משהו די מטורף. תירוץ נוסף הוא מתגונן איך בכלל אפשר לממן כזה דבר. זה בוודאי רק למשפחות עשירות. טל ואריאל מוכיחים שלא בהכרח. הם הזכירו את הדירה שברשותם וכך מימנו חלק נכבד מהטיול. בשורה התחתונה עלה לנו בממוצע $55 לבן אדם ליום. זה אולי 200 שקל ליום. זה סכום שאתה לא ממצמץ ואתה מוציא אותו כבר. בכל צורה שהיא פה בארץ. היי, אנחנו טל. ואריאל. חזרנו מטיול של 15 חודשים בעולם, עכשיו אנחנו בארץ. אז התחלנו בהודו, עברנו לנפאל, עשינו עצירה קטנה בתאילנד, בורמה, חזרנו לתאילנד. מיאמר, סין, יפן, קוריאה, טייוואן, פיליפינים, סינגפור, אוסטרליה, ניו זילנד, ארגנטינה, לונדון, צרפת, גרמניה, הולנד, בלגיה. וסיימנו בליסבון, באירוויזיון.
ומבחינתנו זה היה יום אחד, כל העסק הזה. כאילו לא היה. זה המסלול של הטיול. כאילו, כל החלק המרכזי. והמטוס הוא כבר בדרך לטיול הבא. זה הכיפור. אני ביקשתי מהבוס שלי לקחת שנה, חלט, והוא חזר ואמר, אני לא יכול שנה, שלושה חודשים אולי כן. והתפטרנו, לקח לנו עוד כמה שבועות ויצאנו. תגידו, מה היו התגובות? היה מנעד מאוד מבורדק כזה בין אתם לא נורמליים, לבין סבתא שלי שהגזימה ואמרה שאני אפילו לא אגיע להלוויה שלה. כן, אז... לא הגענו, היא חיה. היא חיה, כולם חיים והכל בסדר, כן. למה בעצם חזרתם? מה החזיר אתכם לישראל? קצת התגעגענו. כן, קצת התגעגענו. מבחינתי מחר אנחנו יכולים להתחיל בעוד שנה. היינו פה 12 יום, אנחנו מסודרים, ראינו את הרוב, יש עוד כמה שלא ראינו, אבל אפשר לצאת מחר שוב. תירוץ אחר שמונע מלצאת לטיול הוא שכרגע זה לא מתאים. בדיוק יש עומס בעבודה, וגם חתונה משפחתית באופק, ובכלל, העסק רק התחיל לפרוח. משפחת ורד קיבלה החלטה אמיצה, ודווקא כשנראה שהמצב אבוד, החליטו לחשב מסלול מחדש בחול. שלום, אנחנו משפחת ורד. איך מתקדם העולם? בדיוק בצד שאנחנו עוד לא היינו. סובבי. יאללה, סובבי. לאן הגעת? סין. סין לא הייתם? מעולה, כיוון מצוין. אוקיי, הגענו לאזור ווילס, ואז חצינו לסנטנדר בספרד. ואז חתכנו לכיוון ליסבון, היינו שם שבועיים, ואז חצינו דרך מרכז פורטוגל לספרד. והגענו לברצלונה, ומשם חזרה לארץ. רויטל ואורי הקימו עסק משותף לטיפולים. היא מעשה, מפרקת אנשים ומרכיבה מחדש להגדרתה, והוא מטפל במים. את כל עונם השקיעו בזה, ובבת אחת הכל ירד לטמיון. נאלצנו לפנות את המקום בהתראה מאוד מאוד קצרה, ולראשונה אורי ואני, מאז שהכרנו, בעצם היינו משוחררים מכל חוב. זאת אומרת, זה היה הבחירה בין לחתוך תברידים לבין לקחת את זה למקום טוב יותר. כשיש לך מחויבות, אתה עושה את הכוחות להמשיך הלאה. היקום זימן להם אפשרות לעשות פסק זמן ולחשב מסלול מחדש. בכל מצב שלא הסתכלנו על זה, אם היינו נשארים פה, החוב רק היה גדל. זאת אומרת, אנחנו בתור משפחה היינו צריכים 20,000 שקל בחודש, וחיינו באירופה על 1,000 שקל בחודש. הרגשנו שהדבר הנכון לעשות אותו בעצם כרגע זה לעשות איזשהו הפסקה, לעשות טיול כזה ארוך עם הילדים, משהו שהיה חלום שלנו הרבה מאוד שנים. היום כשאנחנו מסתכלים אחורה, אנחנו רואים שבעצם עשו לנו טובה שסגרו לנו את העסק. על דרך כשיש לך עץ לימונים תעשה לימונדה, אורי נזכר שיש לו תעודת מאמן סוסים בינלאומית. אחרי שניגב ממנה ומעצמו את האבק, פנה דרך הרשת לחוות רכיבה בכל העולם והציע את שירותיו תמורת מגורים. הראשונה שחזרה עם תשובה חיובית הייתה חווה בשמורת טבע בווילס. בסביבות 12, אחת כל יום סיימתי. אוכלים איזו ארוחת צהריים נחמדה ויוצאים לטייל. את ההרגשה הזאת ש... שיהיה בסדר. אין לי בדיוק הסבר מאיפה היא מגיעה. איזושהי מין הרגשה כזאת ברורה שאנחנו נצא ונסתדר. לא משנה מה, אז במקום אחד זה לא יתאים כל כך, נעבור למקום אחר. תירוץ נוסף שקשה להתווכח איתו, הוא איך נצליח כל המשפחה להיות יחד 24/7. בחופשה של שבוע ביוון רבנו בלי הפסקה, אז מה יהיה אחרי שנה שלמה? נחזור ישר לרבנות? יובל ואילנית העלי, עם התאומים, מוכיחים את ההפך הגמור. הם עוד עשו זאת סגורים בסירת מפרס. אתה רוצה לשמוע קוריוז? הפעם הראשונה שרבנו אחרי שנתיים זה היה אתמול. באשקלון. אנחנו משפחת אוהלי מטיילים כבר שנתיים בסירת מפרס סביב העולם. לארץ הם הגיעו לחופשת מולדת, קצת למלא מצברים, לפגוש משפחה, ולחזור לסירה לעוד שנה. אנחנו הגענו לחופשה של כחודש לעשות סידורים אחרי שנתיים של הפלגות וביקורים במשהו כמו 25 מדינות. הפלגנו מגיברלטר לקנרים. האם הקריבי יהיה הבטולה, פורטוריקו, רפובליקה דומיניקנית, בהאמה, ארצות הברית, קובה, מקסיקו, בליז וגואטמלה. התוכנית הייתה קיימת בראש.
עד ש... הגיע הזמן לבצע. אני החלטתי שזהו, מספיק לצבור כסף, והולכים ומבזבזים אותו. זה הרעיון. אין לנו דדליין, מעבר לעובדה שאנחנו צריכים להתחשב בהוריקנים. מעבר לזה אנחנו זורמים. הים הפתוח הוביל אותם ממקום למקום. הסירה הפכה לבית, ובכל מקום הרגישו בבית. אנחנו לא יודעים בדרך כלל איזה יום היום ומה השעה. זאת אומרת, אנחנו מתעוררים עם השמש והולכים לישון פחות או יותר שעתיים אחרי שהשמש שוקעת. זה מסגרת סדר היום. Timing is the answer. תעשו את זה, זה כיף. תעשו לפיצוץ, תחוו חוויות אחרות, תצאו מהשגרה, תטיילו בעולם. אם אתה מפוקס וזה מה שאתה רוצה לעשות, כל השאר זה פשוט, זה באמת פשוט. רובנו מרגישים שאנחנו תקועים באיזה מסגרת, בייעוץ העכברים, אבל אפשר לצאת, אפשר ללכת להגשים כל חלום. אני לא יודע מה איתכם, אבל נגמרו התירוצים. לי זה נראה שעכשיו זה הזמן המתאים לצאת. טוב, אולי אחרי המונדיאל, או מתישהו. Timing is the answer to success.